סיפי. הצער הגדול שמרגיש כל צדיק בעצמו על מיעוט הדביקות האלוקית שהוא חש בעצמו, שאינו שובר את סימונו הגדול, ומצער זה כל עבריו משתברים תמיד מרוב כליון נפש, ואין לו מנוחה בכל עונג ונחת שבעולם. זהו ממש צער השכינה, שתוכן החיים של כל העולמים כולו הומה לשלימות האלוקית העליונה שתתגלה בהם. וההתגלות הזאת בהרחבתה ותענוגיה מותנה היא שצריכה לשכלול הרצון החופשי של בני אדם. וכל כישרון המעשה הטוב האדור תלוי בו. על כן משתוקקים הצדיקים לתשובת הכלל תדיר, ובתוכיות לבבם רוטפים לזכות לחייבה כמאן דרודף ברתה חיה, כי באמת הוא חיינו וחיי כל העולמים. טוב, אחרי שבסעיפים הקודמים הוא דיבר על הצער של החטא, ובסעיף הקודם הרב דיבר על הרוגזה של הרשעים, טוב, צריך לתת גם מקום לצדיקים באורות התשובה, לא, רק הרשעים צריכים להיות באורות התשובה, גם הצדיקים צריכים למצוא להם מקום, נכון? ואני יודע שאנחנו תמיד מסתכלים על אנשים גדולים, על צדיקים. כך גם אנחנו היינו, כשזכינו להסתופף בצילם של גדולי עולם. רב ציודה, רב ישראלי, רב אבום, רב נוסן. אז היה בו, מסתכלים על אנשים גדולים השלימים, שממש כולם שלימים לגמרי. ומיוחד בדור עכשיו, שנותנים לכולם גם תוארים גדולים. כל אחד הוא תואר כזה, גדול לדור, פוסק הדור, זה, כל אחד יוחד בדור או למשהו, אני יודע מה. אמר לי פעם וייסברג שיש רק שתי ישיבות שהוא נהנה לעשות בריתות להודיע. למה? בגלל שהוא צריך, הוא גם מודיע לכולם מי מקבל. הוא אומר, יש רק שתי ישיבות, זה מרכז הרב ובריסק, שיש הרב, ומרן ראש הישיבה, זהו, אין יותר תוארים. ובשאר הקומות, אז כל מקום יש תואר כזה וכל זה, הרב הגאון הצדיק, הגאון הצדיק הרב, וזה חייב להיות מדויק, לשמוע זה וזה. הוא אומר, ואין, ראשי לא עובד ככה. אז זה באמת מעלה של הדואר, אולי גם מחלה קצת של הדואר, שנותנים לכולם תוארים ותוארי תוארים, העיקר שכל אחד יהיה יחד בדורו, שאין דומה לו. אז כל אחד באמת אין יחיד, אין מישהו דומה לו, אבל בלי התארים, מה צריך את כל התארים האלו? זה לא... אם אתה נמצא אצל גדולים באמת, אתה רואה שזה לא מפריע, לא מעניין אותם בכלל. זה לא מדבר עליהם בכלל, לא תופס אותם בכלל. מה זה תארים? מה זה? אבל כשאנחנו רואים אותם, אנחנו רואים את הצדיקים, גדולים, שלמים, וקשה לנו להכיר ולהבין את העולם הרוחני שלהם, של אותם צדיקים. והרב מדבר על העולם הפנימי של צדיקים כאן, על הרצון של צדיקים לזכות את האחרים, לזכות את הרבים. וכפי שהרב כותב בסוף, ובתוכיות לבבם רודפים עם לזכות לחייבה כמאן דרוטף בתר חיה. כי היא באמת חיינו וחיי כל העולמים. כלומר, הצדיקים באמת, הם רודפים ועושים את הכל כדי לזכות את האחרים. כדי שאחרים יוכלו לגדול, אחרים יוכלו לצמוח. בגלל שזה, והם עושים את זה במסירות נפש כמאן דרוטף חיה. בגלל שהם מרגישים לפי מעלתם, לפי השאיפות שלהם, לפי המאוויים שלהם,
שזה כל החיים שלהם, וזה תלוי שהם יחיו. והרב מסביר את זה. כשאנחנו רואים אנשים שיושבים יום שלם, לומדים תורה ולומדים וגדלים בתורה, ביראת שמיים, בכל, אנחנו בצדק אומרים, הלוואי ואנחנו נהיה כמו, הלוואי ונתפוס מהם משהו, שגם אנחנו מהם נתפוס משהו. אבל צריך לדעת, הוא מעיד לנו הרב על צדיקים, שהם מגישים כל הזמן על מיעוט הדבקות האלוקית, שהוא חש בעצמו. הנקודה הזאת להיות דבק בקדוש ברוך הוא, לא רק לקיים מצוות, לא רק לא לעבור עבירות, זה מבחינת הפעולות והמעשים, אבל הרעיון הגדול להגיע אליו, המטרה הגדולה, זה להגיע לנקודה להיות דבק בקדוש ברוך הוא. והמושג הזה, להידבק בהשם, זה יותר מאשר לקיים מצוות. בגלל שמצווה, כל מצווה שמקיימים אותה היא בזמן. אותו דבר לימוד תורה. אדם לומד תורה בזמן שהוא לומד תורה. אבל הוא אדם, הוא יהיה בשר ודם, אז בסופו של דבר, היכולת שלו ללמוד תורה מוקצב על ידי הכוחות האנושיים שלו, הוא לא יכול ללמוד מעבר לכוחות האנושיים. זה לא טוב להתחיל ללמוד מעבר לכוחות אנוש, זה מסוכן גם. זה יכול להביא את האדם למשבר. אבל דבקות, דבקות בהשם, זה יכול להיות בלי הפסק. יש סיפור חסידי, ובלימלך מניז'ינסק, אחרי שהמגיד ממזד שהצטלק, אז הכתיעו את בלימלך מניז'ינסקי להיות הרבה, להיות המנהיג של החבורה. אז בלימלך, בסדר, נסו ביחד. הוא הגיע לאיזה מקום והוא הלך לישון. וישן וישן. והחסידים לא היו רגילים, המגיד לא ישן ככה, אז זה לא היו רגילים לזה. אז הם החליטו שזה כנראה היה טעות ולא היו צריכים, הוא לא יכול להיות המנהיג. אבל איך הם יכולים להגיד לו, הוא ישן. גם לא נעים להגיד לו מה זה, אפילו מה יהיה. אז הם אמרו לאחיו, רב זושה. הוא אמר, תראה, אחי, ככה וככה. אנחנו לא יכולים. אז רב זושה, טוב. רב זושה היה בחסידות לפני רב אלימלך. הוא היה חסיד לפני רב אלימלך. הוא היה קשור למגד לפני רב אלימלך. זאת אומרת, זה לא חשוב לסיפור שלה. אז אמרו לרב זושה, ואמרו, אז רב זושה, אז תגידו לו. הוא אומר, כן, הוא ישן, אנחנו לא יכולים להעיר אותו. טוב, אני אעיר אותו, הוא אומר. אז הוא נכנס לחדר, שם את היד המזוזה וחיסה את המזוזה. איכשהו חיסה את המזוזה, ואלי מלך התעורר. אז חסידים מסתכלו, הוא אומר, מה זה? הוא אומר, הוא דבק בקדוש ברוך הוא גם בשינה. אבל איך הוא דבק בשינה? כי יש מזוזה. ברגע שחיסיתי את המזוזה, אבל לא היה לו קשר למזוזה, אז הוא לא יכול, אז התעורר, כי אחרת איך אפשר לישון? זה דבקות. זה מושגים של דבקות, דבקות במושגים. אם הזכרתי את זה, אז בוא אני אגיד עוד משהו, שאולי ליום זה, לסיפור הזה ליום זה חשוב. היינו לבקר אצל הרב הנוזר זצ"ל, ראש הישיבה ואני היינו לבקר, לפני פטירתו, שבועיים לפני שהוא נפטר. היה מאוד חלש, הוא היה בשערי צדק, הוא שכב, הוא היה מאוד חלש. אז הבחור שטיפל בו, הוא אומר, אתם רוצים לראות משהו נפלא? בואו תראו. הוא אמר לרב הנוזיר, כבוד הרב חלש, הרופאים אומרים שהרב צריך לנוח כדי להתגבש, יהיה לו יותר כוחות. שיוכל להתאמץ את זה, אז כבוד הרב צריך לנוח, לישון. אז הרב נוזיר, טוב, נשען. אז הרב ישן עכשיו? כן. טוב, אז אני אכבה את האור, כדי שהרב יוכל לישון. לא, לא, לא. כשיש חושך אי אפשר לישון.
למה הרב לא יכול לישון כשיש חושך? כשיש חושך זה מזכיר את הגלות. איך אפשר לישון? כשיש אור בחדר, אז יודעים שאור חדש יהיה בזה. עכשיו זה אור כזה, אחר כך יהיה אור חדש, יהיה משיך צדקנו. העולם יהיה בזה, אז אפשר לישון. לא יודע. אבל זה מייסר שויה, כך היה. אני מעיד. אני לא יודע. אבל יש אנשים שדביקים במושגים גדולים, שזה נותן להם את החיות ונותן להם את האפשרות של חיים. הנה, המושג הזה, שאפשר לישון, כמעט, לא מתוך מחשבה ידיעה, אבל שזה טבעי, גם כשיש את המזוזה והוא יכול, יש לו את שם, אל תנסו את זה. כלומר, אל תחו, מישהו ישן בחדר ושים את המזוזה, יד המזוזה לראות אם הוא מתעורר לו, אל תעשו את זה. בסדר? לא, אלף בגלל שאם הוא יתעורר, זה יהיה, הוא בטח הוא צדיק ניסטר, אתם תגלו אותו. ודבר שני, יכול להיות שבטעות תדפקו גם ובאמת תעירו אותו. אז תעזבו, תנו לאנשים לישון, אל תפריעו להם. צריך באמת, גזל שינה זה נורא. אבל העיקרון, שיש עולם שאנשים לא מקיימים רק מצוות, אלא זה העולם שלהם. הרב נוזר היה דבוק ברעיון של הגאולה. אם מזכירים לו גלות, אז הוא מזדעזע. מזכירים לו שיש משהו, אור של חשמל, קצת, הנמיכו את האור, אבל קצת אור, בגלל שבסופו של דבר יהיה אור גדול, בסוף אור חדש הוציא אותי, ובסוף יהיה גול... אז העולם בסדר, אפשר לישון. זה לא רק קיום מצוות, זה לא רק קיום תורה ומצוות, זה דביקות ברעיונות אלוקיים. הרב מדבר על הדביקות באלוקות ממש. תראו את זה, הרב נריה מתאר את זה, אחרים מתארים את זה. כשהרב היה מגיע לתפילה, כשאדם רגיל נכנס לתפילה, אז הוא מתעלה, הוא מגיע לבית הכנסת. הוא אומר, אצל הרב, כשהוא היה נכנס לבית מדרש כדי להתפלל, הרגשנו תמיד שהוא יורד אלינו. והרבנית שפירה עליה שלום, היא הייתה צעירה, אז היא הייתה בבית הרב, בגלל רב נוסנה היה אח שלה, אז היא הייתה בבית הרב. אז היא אמרה, תמיד הרגשנו שהוא נמצא איתנו, אבל הראש שלו בעולם אחר. ציוט שלו בעולם אחר. רבי יצחק אריאלי כותב, איך הוא התקשה לרב? כשהרב הגיע לירושלים בתור רב של ירושלים, היו מאות אנשים שבאו לקבל את פניו. ראית שהוא יורד לרכבת, הוא לא מסתכל, הוא מסתכל ככה בשמיים, הוא חושב על משהו גדול. ואז אמרתי, זה הרב שלי. ואז הוא דבק בו. וזה נקודה. דביקים ב... זה לא רק מעשים. זה הרבה יותר מזה. וזה דביקות באלוקות, או דביקות... ברעיון הגאולה, זה המושג. אנחנו אומרים בתפילה כל יום שתרגילנו בתורתך. הרב זצ"ל מסביר תרגילים שהרגלים שלנו, כלומר זה לא יהיה משהו שאני צריך לעשות כי, אלא זה יהיה הרגל שלנו, זה יהיה באופן טבעי. חבר'ה, זה לוקח זמן, זה לוקח שנים להגיע לזה. שדבר טבעי הוא להתפלל, לעבוד את השם, ללמוד. כלומר, זה לא דבר שאתה צריך לחשוב על הטוב, עכשיו אני צריך ללמוד, עכשיו יש זמן, אני צריך ללמוד. לא. זה טבעי. מוכרחים ללמוד. איך אפשר בלי זה? פעם אחת בבום הלך לרופא עיניים. מה כבוד הרב, מה הבעיה שלך בעיניים? ובבום אמר לו, כדרכו, רבנו גשום. רבנו גרשום, מה רבנו גרשום? פרידי מסתכל כבוד הרב, מה הרב מדבר בדיוק? אני לא יכול ללמוד רבנו גרשום, אני לא יכול ללמוד רבנו גרשום. בפעם היה לו שס פנינים, שס הקטן, תראו בבית שם, אז תראו את השס, בשס הזה הוא למד. הוא כבר למד כמה פעמים, אבל הוא למד וזה היה לומד. ושם בצד הזה יש רבנו גרשום. אז אותיות עוד יותר קטנות.
אז הוא לא יצריך לקרוא את רבנו גרשום. אז אני צריך רופא עיניים, שומע איש עיניים, כדי ללמוד רבנו גרשום. אז זה מושגים של מושגי יסוד, בשביל זה יהיה, בשביל מה צריך את זה? זה מה שצריך. אם אני מזכיר את זה, אז אני אגיד כבר שמה הישג, שהרמייה הזו, החשבה של שבשביל מה אני בעולם, שזה מעבר שאני קיים את זה, מה אני, מה החיים שלי, מה אני בעולם? בבון, בסוף חייו, בחודש האחרון, באלול, אז באו בחורים לישוע א', והם רצו להיות עם רב אבום, אבל רב אבום היה ספון בבית, היה בסוף ימיו, אבל התפללו אצלו שחרית בבוקר. אז בחורים היו באים להתפלל לשחרית בבוקר, אז היה בחור שבכל אופן מצא לשאול אותו, לדבר עם רב אבום, לשאול אותו שאלה. אז הוא ניגש אחרי התפילה, אמר לו רב אבום, אבל אני יכול לשאול את הרב שאלה? אז רב אבום היה לו את החמצן הזה, הוא היה צריך חמצן שהוא היה לוקח ל... אז הוא הצביע על החמצן. אז הבחור הבין שרב אבום אמר לו, מה אתה רוצה ממני? לא נושם, מה אתה רוצה ממני? אז הוא אמר, סליחה, הרב התחיל ללכת, רב אבום עשה לו סימן, לא, טובה, לא הבנת אותי. אני אסביר לך מה שהתכוונתי. אני זקן. אני זקן וחלש. אני כל כך חלש שאני אפילו לא יכול לנשום לבד. אבל שמה הקדוש ברוך הוא משאיר אותי בעולם? בשמה אני פה? בשמה הוא משאיר אותי בעולם? אלא זאת הסיבה, הוא משאיר אותי בעולם כדי שלמחה תהיה שאלה שאני אענה לך עליה. בשביל זה אני נמצא כאן. אז תשאל את השאלה. לא יודע אפילו מה בחורה אחרי זה שאל שאלה, אני לא יודע מה היה, אבל האמירה הזאת, שבשביל זה אני נמצא בעולם, זה החיים שלי. ולהידבק בקדוש ברוך הוא, זה אין סוף. וחז"ל אומרים, וכי איך אפשר להידבק בו? יש פשט של רבי יעקב מוישה, אבל זה כבר ירחיב. אבל הצער הגדול שמרגיש כל צדיק על מיעוט הדבקות האלוקית שהוא חש בעצמו. לא על מיעוט קיום המצוות. הוא לא מדבר על מצוות. המצוות הוא מקיים ועובד את השם. אבל הוא מרגיש שהוא לא דבק מספיק בקדוש ברוך הוא. וכבר הסבירה, יש גם המהר"ל בפרק א' מתפארת ישראל, וגם הרמח"ל בפרק א' מסילת ישרים מביאים את אותו חז"ל. אבל כל אחד מסביר אותו אחרת. הנפש אשר לא תמולא. משל למה הדבר דומה? נשמה וגוף. אז כתוב, לבת מלך שניסית לכפרי, שכל הענות שייתן לה לא יספקו אותה, כי היא בת מלך. הרמח"ל אומר, מה הכוונה? מה הגוף יכול לספק לנשמה? הנאות חומריות. מה זה מעניין אותה? היא בת מלך. אבל המהר"ל מסביר אחרת. המהר"ל אומר שעל זה לא מדובר שהגוף ייתן לנשמה הנאות חומריות. זה ודאי, הנשמה לא, אין לה שום מעניין. אוכל כזה ואוכל כזה, ותענוג כזה ועונג כזה, זה לא מעניין את הנשמה בכלל, זה לא מעניין אותה. אלא מה הגוף נותן לנשמה? לקיים את מצוות השם. כי מצוות השם אפשר לקיים רק על ידי הגוף, רק במעשה. אז כמה שהגוף ייתן לנשמה לקיים מצוות, לא יספק אותה. כי היא בת מלך. ואנחנו אומרים באנה, בכוח גדולת מנחה, תגידו את זה נכון, רבותיי, לא אל תגידו, אנה בכוח גדולת מנחה. לא אמרת כלום. לא, אנה בכוח גדולת מנחה. אנה, בכוח גדולת מנחה, תרתיר צורה. נכון? ככה צריך להגיד. צריך לשים לב בפיסוק. בפיסוק איך לפסק את הזה, כמו, לא אתה גיבור לעולם השם,
אלא אתה גיבור לעולם השם. צריך להגיד את הדברים נכון, אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, אני יודע, יש כאלה שפותרים את הבעיה, שאומרים כזאת מהירות שאין פסיק וזה, ופותרים את כל הבעיה, ו... אבל מותר, בכל אופן מצוי לנשום, ו... גם בזמן התפילה לנשום קצת ולהתבונן. אבל שם באנה, בכוח גדולת ימינך, אז כתוב שם בסוף, שאהבתנו קבל, ושמע צעקתנו יודע תלומות. רבותיי, צעקות צריך ביודע תלומות? צעקות, כולם שומעים. למה זה יודע תלומות? אומר הרב, הכוונה היא שהנשמה היא בת מלך. היא רוצה להידבק ביוצרה. והיא נמצאת כאן בעולם. והיא לא יכולה. בגלל שהיא נמצאת בתוך גוף קשמי. והיא סועקת מתוך כאב שהיא רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא. אבל מי שומע את הצעקה שלה? הקדוש ברוך הוא. זה יודע את הלומות. תראו את זה בפנים בעולה טריה, אבל אומר את זה יותר טוב ממה שאני אמרתי בשמו. אומר את זה יותר טוב. אבל זה הרעיון שהוא אומר. אז יש מושג כזה של צדיקים שרוצים להידבק בקדוש ברוך הוא. זה לא יכול להיות מלאכותי, רבותיי. זה לא מלאכותי. זה לא אדם יקום היום, זה טוב, אז מחר בוקר אני אתחיל להידבק בקדוש ברוך הוא. לא. זה עמל וזה עבודה וזה חשיבה והתבוננות של זמן רב ושל שנים. ככל שאדם גדל יותר, הוא צמא לכך יותר ורוצה את זה יותר. אבל כל הזמן הוא מרגיש את החיסרון שהוא לא דבק כמו שהוא היה רוצה. ואותו מיעוט דבקות שהוא חש בעצמו שאינו שובר צימונו הגדול. מה זה הצימון הגדול של צדיק? מה הצימון הגדול של צדיק? שכמה שהוא דבק בקדוש ברוך הוא, זה לא שובר צימונו. זה צדיק. יש הרבה מדרגס בצדיקים, והרבה בחינות של צדיק. הרב מסביר לנו על איזה צדיק הוא מדבר בסעיף הזה. הוא מדבר על צדיק כזה, שהוא מתוך עצמו, בפנימיותו, הוא לא שבע רצון. הוא לא מרגיש שהוא ממלא את הייעוד של התפקיד, הוא רוצה יותר והוא לא יכול, והוא לא מגיע. בחסידות יש ביטוי נפלא לזה. היה לי פעם שהיה לי, הצלחתי, השתמשתי בזה ב... אני זוכר, כשהתחלתי ברבנות בבני ברק, בא אליי יהודי, וזה היה אחרי מלחמת יום הכיפורים, 3 שנים אחרי זה, 2-3, בא אליי יהודי, שהיה גר לא רחוק מבית כנסת, ואמר שיש לו בן, והבן הזה הוא לא שומר תורה, לא שומר תורה מצוות. גם יהודי הזה מגיע לבית הכנסת שבתות, לא היה כל... אבל הבן הזה לא שומר תורה מצוות. במלחמת יום הכיפורים הוא נפצע ואיבד את רגליו, לא עלינו, מסכן. והוא קיבל את זה. אבל הוא מרגיש שביום כיפור הוא רוצה ללכת לבית הכנסת, בגלל שביום כיפור, במלחמה שהוא נפצע, ביום כיפור, ימים מסביב, הוא רוצה ללכת לבית הכנסת. אבל הוא לא יכול ללכת, רק על נסיעה. והם שאלו רבנים, רבנים אמרו, לא, אתה לא יכול, אי אפשר שתיסע. אז אמרתי לאבא, מה אתה רוצה שאני אגיד? אז הוא אמר לי, הבן שלי לא שואל את זה. הבן שלי שואל, למה אני כזה גרוע שאפילו להגיע לבית הכנסת ביום כיפור אני לא יכול? אני זוכר את השאלה הזו, היה מאוד מזעזע. באמת, היה סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא ככה נתן לי תשובה למקום להגיד לו. אמרתי, תגיד לבן ככה, אנחנו אומרים בישתבח הבוחר בשירי זמרה. אבל בחסידות,
אבל בחסידות עושים מה שרוצים, ניקוד, מה זה, לא משנה, מה, לא משנה, מחליפים מילים, לא משנה, אבל זה יוצא יפה. אז הם אומרים, במקום שירי זמרה, שיירי זמרה. מה זה שיירי זמרה? אז רב שמחה בונים מפשיט ככה הסביר. לפעמים אדם אומר, אומר את כל הסידור. התפלל את כל מה שיש להגיד. לא נשאר מה להגיד. הוא מרגיש שהוא רוצה להגיד יותר. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שזה מה שקורה לו בלב. אז הקדוש ברוך הוא בוחר בזה. הבוחר בשיירים, באותם שיירים של שירה, של זמרה שנשארו בלב, ואין כבר מילים להגיד אותם. בזה הקדוש ברוך הוא בוחר. אז תגיד לבן שלך, שזה לא שהוא לא זכאי להגיד בבית כנסת. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא רוצה, והוא כבר קיבל ממנו את הבית כנסת, הוא לא צריך את זה כבר. אז האבא פרץ בבכי, גם אני הייתי על סף דמעות. אחרי שבת הבאה הוא בא אליי ואמר לי, הבן הודה. הוא אומר, אם ככה זה בסדר. הבן הודה, עכשיו קיבלתי תשובה. אז באמת אני זוכר שהיה לי סייעתא דשמיא. וזה נקודה, הבוחר בשירי זמרה, שירי זמרה. יש דברים שאתה בלב, רוצה עוד ועוד, אדם לומד ולמד ולמד וגמר את הסגר וגמר והוא מרגיש שלא זה. לפעמים אנחנו מרגישים, אבל עוד לא עשיתי, לא גם, מה זה? תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא מכיר את הרגשת התחושות הללו. הוא בוחר בזה. אבל אתה לא יכול להגיע לאותה תחושה, אלא אם כן לפני כן תוציא את כל הכוחות שלך. תוציא את הכוחות שלך בלימוד, בתפילה, בקיום מצוות, בעבודת השם. צד אחר צד, לא לקפוץ, לא לנסות להגיע למה שאתה. לא להיות מלאכותי, זה הכי גרוע. כי כשאתה מלאכותי, אני לא יודע מי אתה מרמה, אבל הכי גרוע שאתה מרמה את עצמך. מילא תרמה את המלאכים, זה לא מפריע לי. הם יסתדרו. אבל אם אתה מרמה את עצמך, זה נורא והיום. אז הכל צריך להיות מסודר לפי סדר. יש סדר בעבודת השם, צד אחר צד, הכל נכון. אבל אתה מגיע ואתה מרגיש, אבל אני רוצה עוד ולא, וזה לא מספיק. אז זה לא התחושה של הצדיק על מיעוט הדבקות, אבל במה שאתה רוצה לעבוד את הקדוש ברוך, אתה מרגיש שאתה מנסה על זה נאמר הבוחר בשירי זמרה. הקדוש ברוך הוא מכיר גם את התחושות הללו. לא רק את מה שאתה מוציא לפועל בעבודת השם שלך, אלא גם מה שנשאר לך עדיין בלב ולא הצלחת להוציא לפועל. גם זה הקדוש ברוך הוא מכיר. והבוחר בשירי זמרה. אבל הצדיק מרגיש צמאון. והצדיק, אם אני אבוא ואני אגיד לו את התורה של הבסכם פחבוני מפשיסרה, יגיד לי, גם אני יודע להגיד את התורה הזה לאחרים, אבל לי זה לא עוזר. לי זה מפריע. אומר הרב, הצער הגדול שמרגיש צדיק על מיעוט הדבקות באלוקים, שהוא חש בעצמו, שאינו שובר צימונו הגדול, ומצד זה, ומצער זה כל העברם משתברים תמיד מרוב כליון נפש, פשוטו כמשמעו. והיו כבר צדיקים שאמרו, כתב אצל הרב חלאפ, מפורסם בשם, היהודי הקדוש מפשיסחה שאמר את זה. הרב חלאפ כותב את זה. שהעונג הגדול ביותר של צדיק גדול, צדיק גמור, זה שכל הזמן ימסור את הנפש. כל שנייה ימות על קידוש השם, קדוש ברוך הוא יחיה אותו ועוד פעם. וככה כל החיים, למה? לא בגלל שהוא לא רוצה לחיות. הוא רוצה לחיות. אבל הוא רוצה את הקדוש ברוך הוא מעבר למה שכוחות החיים נותנים לו להגיע. ואם אני כבר מספר היום סיפורים, אז זה סיפור ששמעתי מהחתן של הרב חלאפ, הרב שמואל ברוך ורנר זצ"ל, שהוא שמע את זה מהרב חלאפ,
ונדמה לי שזה אחד הסדברים שהרב חלאפ אמר לחבר קדישה, כשהרב נסתלק, הלכו, לקחו את הרב למקווה שלו בבית הרב, למקווה הקטנה שלו, והטבילו אותו שם את הגוף, זה רק צדיקים עושים את זה, ולפני שהטבילו אותו, אז הרב חלאפ נתן למוסר שידע איזה גוף קדוש הוא מטבילים עכשיו במקווה. איזה גוף קדוש. אז הרב חלאפ סיפר, זה השבת רבנו, ונדמה לי שזה אחד הסיפורים, נדמה לי מישהו ככה אמר לי, שזה אחד הסיפורים שהרב חלאפ אמר לחבר קדישה, שכשהיה את המסע, מסע המושבים, מסע המושבות, והיה באחד המקומות, אולי זיכרון, לא זוכר, באחד היישוב מושבים, והרב חלאפ לא מצא את הרב. חיפש, חיפש, לא מצא אותו. לא יודע איפה. אז הוא ראה, שמע רעש מהבית כנסת, אבל היה חשוך. הוא נכנס לבית הכנסת, הוא ראה שהרב רץ מצד אחד לבית הכנסת לצד השני במהירות עצומה. הרב חלאפ ניגש אליו, נבעל, ניגש אליו ותפס לו את הידיים, היו קרות כקרח. הוא רץ הלוך וחזור לרעש, כל קר כקרח. והרב אמר לו, יחבן תפע אבס השם. אני נשרף על אהבת השם. זהו. אנחנו שומעים את הסיפור הזה. באותו זמן, לא יודע אם זה באותו יום או ביום אחר, הרב חלאפ ראה את הרב ששאל את הגנן, זה אני חושב שמביאים את הסיפור הזה הרבה, שהרב חלאפ ראה את הרב, הוא נעצר בדרך לתפילה אצל הגנן, שאל אותו למה אתה עושה ככה, למה אתה עושה אחרת, איך אתה מגיע, מתפלא, שהרב לפני התפילה, במקום לרוץ לתפילה, הולך ושואל גנן איך הוא עובד שם על הגינה. אבל לא שאל את הרב, מה פתאום. אבל הרב ראה אותו, הרב הבין שמסתם הוא שואל. אז אחרי כן הרב אמר לפעמים, יש צדיקים, ככה הוא דיבר, יש צדיקים שיש להם כזה אהבת השם, כזה מסירות נפש לקדוש ברוך הוא, שאם הם ילכו להתפלל עם אהבת השם הזאת, הם ימותו באמצע תפילה. הם מסירות נפשם כפשוטו באמצע תפילה. אבל כתוב החי בהם. אז לכן הם צריכים להתעסק עם משהו של חול, כדי להרגיע את ה... התרגשות הפנימית. אז כנראה שהרב ידע מה הוא כותב כאן. שזה הצדיקים שהם מרגישים מיעוט ועיקות בקדוש ברוך הוא ורוצים יותר ויותר, ואין לו מנוחה בכל עונג ונחת שבעולם. אומר הרב, זה ממש צער השכינה. זה ממש... בצורה מוקטנת, פרטית, זה אוצר השכינה. מה זה השכינה? מה המשמעות שכינה? שכינה זה למשון שוכן. מה זה שכינה? זה זיו אלוקי. שאנחנו לא יודעים מה זה, כן? אבל מין זיו אלוקי ששוכן כאן בתוך העולם. וזה מה שאנחנו מבקשים, שהזיו הזה רוצה לחזור חזרה למקורה, לדבק בקדוש ברוך הוא. ועל זה אנחנו אומרים כל פעם, לשם יחוד קודש בריחו ושכינתי. הקדוש ברוך הוא עצמו עם השכינה. אני אחד אותם. הם יחזרו להיות ביחד, כמו שהשכינה רוצה. אבל אומר הרב, מה ההשפעה הזאת? השכינה, זיו אלוקי, יורד לעולם. מה זה עושה? אומר הרב. השכינה, בשביל מה צריך את זה? אז הרב אומר כאן, שתוכן החיים של כל העולם, העולמים כולם, הומה אל השלימות האלוקית העליונה שתתגלה בהם. כולם רוצים, כל העולם, כל הבריאה, וזה השכינה עושה.
השכינה נמצאת, והעולם מרגיש איזושהי מגע עם משהו אלוקי, ולכן כל החיים כולם, תוכן החיים של כל העולמים כולם, הומה אל השלימות האלוקית העליונה שתתגלה בהם. מה היא רוצה? היא רוצה שהשלימות האלוקית תתגלה בהם, שהם יהיו מרכבה לשכינה, שהשכינה יתגלה על ידם. זו עבודה גדולה שעם ישראל רגיל עליו, שאנחנו רוצים ששם ייראה עלינו. ככל שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך, מקיימים תורה, מצוות, זה אמור להביא אותנו צד אחר צד, לאט לאט, לאיזה מין בחינה כזאת, מדרגה כזאת, שיותר ויותר יתגלה על ידינו הקדוש ברוך הוא בעולם. וזה עבודה מיוחדת ששייכת לכנסת ישראל. ולכן כל אחד שלומד, קיים מצוות, כשיוצא את זה מתוך אותה מחשבה, שרב זצה להדביע אותה כאן בישיבה, אפילו אדם שלא חושב את זה, זה בסדר, הוא בתוך הישיבה, זה כבר בתוכו, עוד לא יעזור לו. שהמחשבה הזאת, שהלימוד שלו, עבודת השם שלו, זה בשביל עם ישראל. זה לתת מזון לעם ישראל. לכן גם בתקופה הקשה הזאת, של, שיש לנו את המציאות של חיילים, שנמצאים במקום סכנה, אנחנו צריכים לחשוב על זה, לתת, תנו עוז לאלוקים, תנו עוז. שם עוז לעמו ייתן השם יברך את עמו בשלום. על ידי קבלת התורה וגילוי התורה יותר ויותר, על ידי הלימוד שלנו, ועל ידי המחשבות על החשיבות של התורה, אנחנו מגלים את העוז האלוקי בתוך עם ישראל. אני רציתי כבר להגיד ושכחתי ועכשיו נזכרתי בזה. היה לי קשר עם אחד האברכים של הישיבה שנמצא עכשיו בצבא. שמו שמור במערכת, אבל לא, אני יכול להגיד לכם, נדב ברוכי. אתם יודעים מי זה. אז אני כתבתי לו, כתבתי איתו, הוא נמצא בעזה, בשיריון הוא בעזה. אז הוא כותב לי משהו, כותב, אז הוא כותב ככה, אנחנו כאן עושים מה שאנחנו יכולים לעשות על מנת להגן על עם ישראל. אבל בסופו של דבר, כולנו כאן, הוא מדבר לחיילים, כולנו כאן מבינים שהכל בידי השם. ורק תורה ותפילה משנה את המציאות. נשמח אם לימוד התורה והתפילות יהיו להצלחתנו במערכה. תודה רבה. זו הבקשה. בקשה קטנה. אבל אנחנו אמונים לזה. אז כל העולמים כולם הומה אל השלימות האלוקית שתתגלה בהם. וזה עניינו של עם ישראל, שרוצים שהקדוש ברוך הוא יתגלה על ידינו. וזה הסוד של התפילין, והוא כל עמי ארץ, שהשם השם נקרא לך ויראו ממכה. וההתגלות זאת בהרחבתה ותנוגעה, מותנה שצריכה לשכלול הרצון החופשי של בני אדם. כלומר, כל המדרגות הגדולות האלו, הרוחניות, הנעלות, הנשגבות, שמתחילות במעשים, תבינו, זה, אי אפשר להגיע סתם למדרגות רוחניות. זה חייב לבוא על ידי המעשים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, תורה ומצוות. על ידי זה אנחנו מתעלים, על ידי זה אנחנו מגיעים. בכל לימוד תורה יש רמה של דבקות בקדוש ברוך הוא. בעל התניא כותב, כשאדם לומד תורה, מבין משהו בתורה, אז הוא מבין משהו בדבר השם. אז הוא מצייר את זה, כאילו המוח שלי, כשאני לומד משהו ואני מבין, המוח שלי מקיף, מכיל בתוכו את דבר השם. ומכיוון שהשם ותורתו אחד, ודברו אחד, אז כאילו אדם בתוך מוחו, כשאדם לומד תורה, אז בתוך המוח שלו, הקדוש ברוך הוא נמצא. כך כותב בעל התניא.
טוב, חסידות. היה פעם אחת שבבום נתן שיעור בנפש החיים בבית מדרש של הישיבה. זה היה אחרי ההסתלקות של רב ישראלי. שהוא אמר שהוא מרגיש שיש צורך, הוא דיבר לרב ישראלי שהמתמיד גדול והתורה שלו חסירה, ואין ספק שבעולמו, בשמיים, הוא נמצא עכשיו ודנים על ההתמדה בתורה, אז הוא רוצה לתת שיעור. אז הוא נתן שיעור אחד על פתיחה לנפש החיים. בין התוך השיעור, הוא הזכיר את הבעל התניא הזה. הוא אמר, תדעו לכם, בנושא הזה של לימוד התורה, ומה לימוד התורה, ובנקודה הוא הזכיר את הבעל התניא הזה, אין שום הבדל בין רבי חיים ולוז'ין לבעל התניא. כולם אומרים אותו דבר. זה גם כן מדרגה של דביקות, שאני לומד תורה, ושאני חושב על התורה, ואני נותן למחשבות שלי על התורה. זה גם כן מין דביקות מסוימת, מדרגה מסוימת של עבודה, של דביקות בקדוש. ומכאן זה מתחיל, אחר כך זה גדל יותר ויותר ויותר. כשאדם גדל רוחנית, זה גדל יותר ויותר. ומגיע למדרגות רוחניות עליונות, ועל זה הוא דיבר בתחילת רב על הצדיק. וכל זה אבל לא יכול להיות אם זה ללא רצון החופשי של בני אדם. זה מותנה שצריכה לשכלול הרצון החופשי של בני אדם. שאדם ירצה את זה. זה לא מספיק שאדם עושה את זה. זה לא מספיק שאדם לומד, זה לא מספיק שאדם מקיים מצוות, זה חשוב מאוד, לא שזה לא חשוב, זה חשוב מאוד מאוד. אבל להתחיל את המדרגות הרוחניות האלו, להתקדם בהם יותר נכון נאמר, זה צריך להיות ברצון. וזה לא רק הרצון מתוך ההבנה של מעלתה העליונה של תורה, כמו שבעל התניא נתן את הציור. אם אדם לומד את התורה ואוהב בגלל ש... זה יפה, זה סברה יפה, זה הסברה יפה, זה מחשבה יפה. והוא רוצה את התורה. כשאדם אוהב תורה, לומד תורה בגלל שהוא אוהב את מה שכתוב שם, זה אהבת תורה. הוא אוהב את התורה כפי שהיא. נכון, זה לא סתם לימודים. הוא מבין שזה תורת השם. אבל כל בחינה שיש לאדם שבה הוא אוהב, תשמעו טוב מה שאני אומר, כל בחינה שיש לאדם שאוהב את עבודת השם שלו, אוהב את התפילה שהוא מתפלל, אוהב את התורה שהוא לומד, וזה נותן לו רצון, הוא מחזק אצלו את הרצון. הרבה פעמים אני אומר, מה ההבדל? הייתי רב שכונה, היה לי בעל הבית מצוינים. מה ההבדל בלימוד תורה בינם לביניכם? בעל הבית הייתי מלמד, הייתי אומר לו, קושייה. קושייה חזקה. נו, אז מה התשובה? אז אם יש תשובה, זו תשובה יפה. אם אין תשובה, נו, טוב, אז יש קושייה, מה נעשה? בסדר, הולכים לישון. בחור לא מבין, אז לא, חסה לי. לא אומר לו ללכת לישון, חייב, אחרת לא תבין גם מחר. חייבים לישון, אבל זה צריך להיות אכפת. וזה צריך לעבוד על זה, צריך להגביר את זה, לתגביר את הדברים האלו. כל אחד לפי דרכו, לפי עניינו, משהו. על כל פנים, כדי להגיע למציאות הזאת, שתחילת הדביקות על ידי קיום המצוות, ועל ידי זה מגביר יותר ויותר ויותר, זה צריך שכלול הרצון החופשי של בני אדם. למה דווקא רצון? אז אני לא יכול להרחיב בזה עכשיו, כי אין כבר זמן, אבל לפי הרב זצל, זה הרב חלאפ כותב את זה בהרחבה, הרב זצל כותב את זה בקיצור, לפי הרב, הרצון של האדם, הרב חלאפ כותב את זה בשם המקובולים,